כשהתייסדה תורת החסידות, נקראה בראשית דרכה תנועת התשובה, והחסידים נקראו בעלי תשובה. כי החידוש הגדול של תורת הבעל שם טוב ודרך החסידות היה שתשובה זאת לא איזו פעולה טכנית שצריכים לעשות בשביל להשלים אותה ולתקן את חטאי העבר, אלא תשובה זאת דרך חיים. דרך חיים של התקרבות, של לשוב, להתקרב לעני הפנימי שבי, להתקרב לאלוקים, להתקרב לחלק אלוקה ממעל ממש, לניצוץ האלוקי שיש בכל אחד ואחד. והדרך חיים הזאת של התשובה, של ההתקרבות, זאת דרך חיים שהיא מסע אישי של כל אחד ואחד, מסע החיים, מסע שהוא מאוד מאוד דינמי. כי הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצורה כזאת שהשניות באדם, הניגודיות באדם, היא חלק מובנה מהאישיות שלו. לפעמים אנחנו שמחים, ולפעמים לאו דווקא שאנחנו שמחים. לפעמים אנחנו למעלה והכל הולך לנו טוב וקל לנו, ולפעמים יש לנו גם כאן ירידות בחיים. הפסיכולוגיה המודרנית מלמדת שהחיים הם משיכות בניגודים. תורת החסידות מלמדת שהחיים הם לא משיכות בניגודים, אלא השלמה בניגודים, שלימות בניגודים. כל החיים נועדו, כל עבודת השם, העבודה היומיומית נועדה, בשביל להשלים בין חומר לבין רוח, בין למעלה לבין מטה, לבין עצבות לבין שמחה, לעשות שלום בעולם. תורה נועדה להשכין שלום בעולם, להשכין שלום בפמליה של מטה. הכוונה היא לעשות שולם איפה? באדם הפרטי שבי, שהאדם זה משכן קטן, זה בית מקדש מעט. לעשות שולם בתוכי בין המשיכות, בין הניגודים שבי. שאני אחיה נשמה אלוקית בתוך גוף גשמי, נפש בהמית שמכילה בתוכה את האור הגדול של הנפש האלוקית. ולכן הירידות בחיים זה לא חלק בלתי רצוי שאנחנו צריכים להיאבק בו, אנחנו צריכים להילחם איתו. הירידות בחיים זה חלק מובנה מעבודת השם שלנו. גם לירידות יש חלק, יש מקום בעבודת השם שלנו. במקום להתעסק עם המקומות הלא מהירים בחיים שלנו, בתור מקום שהם מקור לתסכול, מקור לאכזבה, מקור לכעס, להאשמה, אוי ואבוי, איך הייתי כל כך נורא, איך הייתי בירידה כל כך קשה בחיים שלי. אנחנו לוקחים גם כן את הירידות, ואנחנו הופכים גם כן אותם למקור לצמיחה. כי אנחנו מסתכלים על הירידה בתור מקום שיש בו מתנה שנמצאת בתוך הפער. הפער הזה שצמח בתוך הירידה. הפער הזה במקום שלא הייתי רוצה להיות בו. הפער הזה מוליד כוחות מאוד מאוד גדולים. ועם הכוחות האלו אנחנו משתמשים לא רק בשביל לצאת מהמקום של הירידה, אלא בשביל להגיע הרבה יותר גבוה למעלה מזה. בספר התניא, ספר היסוד של תורת החסידות, יש הבדל, חילוק מאוד מאוד ברור בין עצבות לבין מרירות. אומר לנו בעל התניא, האדמו"ר הזקן, כשבן אדם נמצא למטה, במקום לא רצוי, הוא יכול ליפול לעצבות. והעצבות הזאת, הוא יתעטף בה והוא יישאר למטה. הוא יהיה כל הזמן בתנועת נפש שהוא עצוב, אין לו כוחות, אין בו מוטיבציה, והוא נשאר למטה, הוא נקבר שם. לעומת זאת הוא יכול להיות בתנועת נפש שהיא אולי דומה לעצבות, אבל היא שונה מאוד, זה תנועת נפש של מרירות. מה זה מרירות? מר לו מאוד על המקום שבו הוא נמצא, אבל הוא לא מתייאש, זה לא גורם לו לרצות להישאר למטה, בדיוק הפוך. זה גורם לו לנצל את כל הכוחות האלו, את כל האמוציות האלו, את כל תנועת הנפש הזאת שיש לו כשהוא נמצא למטה, במקום הלא רצוי, ולנצל את כל הכוחות של היציאה מתוך המצב הזה, בשביל להגיע למצב הרבה יותר גבוה. זה מקום הרבה יותר נעלה מהמקום שהוא היה בו לפני זה. ואז מילא גם כאן הירידה הופכת להיות מקפצה לעלייה. גם כל הירידה, כל התהליך הלא טבעי, הופך להיות רק חלק מהתהליך של העלייה. וכשהוא מגיע למעלה, כל הירידה היא חלק מהדרך שהוא עשה בשביל להגיע למעלה. היא חלק מהעלייה. וזה בעצם אחד מהמשלים הכי מרכזיים של ספר התניא. באיגרת התשובה אומר אדמו"ר הזקן על הפסוק יעקב כי חלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו. הוא אומר כמו חבל, שכשבן אדם רוצה לטפס עם חבל לקומה 12, אז לפעמים החבל נקרע, כי הבניין הוא חלק ומאוד מאוד קשה לטפס על החבל. והוא מתחיל לטפס, והוא מטפס והוא מטפס והוא לא מצליח, ואז החבל נקרע. מה הוא עושה? הוא קושר את החבל בשתי קצותיו, ואז המקום שהיה בו קרע, המקום שהיה קרוע, הופך להיות מדרגה. והוא מטפס על המקום הזה, הקרוע. הוא מטפס על המדרגה הזאת, והוא ממשיך לטפס מעלה. והוא מטפס בבניין חלק וקשה לו לטפס. ואז מה קורה? עוד פעם נקרע החבל. ובאותו קרע הוא עושה עוד פעם מדרגה. וככה כל פעם שיש קרע, הקרע הזה הופך להיות מדרגה בשביל לטפס ללמעלה. הקרע הזה הופך להיות המקום שעליו הוא דורך בשביל להתקדם מעלה. אומר אדמו"ר הזקן בדיוק אותו דבר עבודת השם של היהודי. במקום שיש ירידה, במקום שיש קרע,
אנחנו עושים קשר, והקרע הזה הופך להיות מדרגה. במקום שיש חטא, שיש חיסרון, כשאנחנו משלימים את החטא, כשאנחנו עושים עם עצמנו שם העבודה, ואנחנו באמת מחזקים את השריר הזה, את המקום הלא ברור הזה, את המקום הלא רצוי הזה שהיה בנו, אנחנו מנצלים את הכוחות שהיו שם בפער הזה, לא רק בשביל לצאת מהירידה, אלא בשביל להגיע הרבה יותר גבוה, בשביל לטפס על הקרע הזה ולהפוך אותו למדרגה, בשביל להתקדם הלאה בעבודת השם שלנו, במסע החיים היומיומי שלנו. ולכן ככל שהמסע הזה הוא יותר דינמי, כי הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצורה כזאת שהחיים הם דינמיים, up down, ככל שהמסע הזה הוא יותר דינמי, יש בנו יותר כוחות. ככל שיש לנו יותר אתגרים, יש לנו יותר מקפצות לטפס עליהם. ועל זה אומרת תורת החסידות, אומר דוד המלך בתהילים, נתת ליראיך נס להתנוסס מפני קושת סלע. נתת ליראיך נס, נס לשון ניסיון. ניסיון זה מקום קשה, זה מקום שיש לנו שם איזו עבודה שאנחנו צריכים לעשות עם עצמנו שם איזשהו תהליך, איזשהו בירור, לגלות בנו איזשהם כוחות שנמצאים שם. אבל אותו נס הוא גם לא רק ניסיון, אלא גם כנס של הרמה, להעלות על נס. אנחנו מרימים את עצמנו על נס מתוך הניסיון, כי הניסיון הזה הופך להיות כבש, רמפה, שעליה אנחנו מטפסים ודרכה אנחנו מגיעים למקום יותר גבוה. וזה באמת אחד מהחידושים הכי גדולים של תורת החסידות במקום הזה של תיקון העבר, של תשובה, של לתקן את העבר שלי. פסיכולוגיה מודרנית טוענת שתיקון העבר נעשה על ידי זה שאני מתקן את ההווה. ולכן אני חי עם העבר שלי בהשלמה. מה זאת אומרת? לאו דווקא שזה היה טוב. או יותר נכון, אני יוצא מתוך נקודת הנחה שזה לא היה טוב. אבל אני משלים עם זה שלא היה לי טוב. ואני יוצא מתוך נקודת הנחה שהעיקר שעכשיו טוב לי. וזה שעכשיו טוב לי, זה בעצם מפצה את עצמי על זה שהיה לא טוב. אז זאת תנועת נפש של השלמה. זאת דרך של השלמה. אני משלים עם זה שהיה רע, אבל הרע הזה הוא כבר מאחוריי. העיקר שעכשיו טוב לי. העיקר שעכשיו אני במקום חדש. באה תורת הבעל שם טוב, תורת החסידות, ומחדשת חידוש אחר לגמרי ביחס לתיקון העבר. היא אומרת, אתה מתקן את העבר לא רק בשביל לתקן את ההווה. אתה מתקן את העבר בשביל לתקן את העבר. זאת אומרת, אתה כביכול משכתב את העבר שלך. כיוון שאתה יוצא מתוך נקודת הנחה שלא הייתי מגיע למקום השלם, למקום שאני נמצא בו היום, בלי העבר שלי. מתוך מקום של אמונה, מתוך ידיעה ברורה שהקדוש ברוך הוא זה שמנהל את העולם, והוא זה שמוביל אותי במסע החיים. אני יודע שכל החוויות שיש לי בתרמיל של מסע החיים, הם חלק מהמקום שאני נמצא בו עכשיו. ולכן, כל העבר שלי הוא חלק מהשלם, הוא חלק מהשלמות שהגעתי אליה היום. אז אני מתקן את העבר לא רק בשביל לתקן את ההווה, אני מתקן את העבר בשביל לסגור גם את המעגל הזה, גם את הפינה הזאת, בשביל לדעת שגם העבר שלי הוא טוב. אמנם באותו רגע לא ראיתי שהוא טוב, אבל היום טיפסתי עליו והגעתי למקום החיובי שבו אני נמצא עכשיו. ולכן גם העבר הוא חלק מהשלימות של עכשיו. אז אני לא חי עם עצמי בהשלמה, אני חי עם עצמי בשלימות, כי זה חלק מהשלם. אני מתקן את העבר כי אני עכשיו רואה אותו בנקודת מבט אחרת לגמרי. עכשיו אני רואה כמה הוא חלק מהטוב. וזה באמת החידוש המאוד מאוד מהפכני של תורת החסידות ביחס לתשובה. תשובה זה לא רק איזה פעולה טכנית, משהו נקודתי. תשובה זאת דרך חיים. אני חי עם העבר שלי בשלום, ואני חי עם ההווה שלי בשלום. ורק כשאני חי עם העבר שלי בשלום, אני מתקן את העבר, אני משכתב את העבר, אני יכול לחיות באמת עם ההווה בשלום, ואני מבין שכל החוויות הבלתי רצויות, כל החוויות של הירידה שעברתי בחיים, הם חלק מהשלמות שאני נמצא בה עכשיו. בהצלחה לכולנו.